בשביל המצוינות זה לרדת לפרטים הקטנים. והפרטים הקטנים הם קוונטים. בפיזיקה קוונטית יש כל מיני גדלים. הגודל הכי קטן הוא אורך פלנק. אותו אפשר לראות בעין, במיקרוסקופ, רק בטלסקופ החלל האבל. אליפטומטר, שמעתם? אליפטומטר הוא הגודל הכי קוונטי בעולם. הוא הקוונט הכי גדול, אבל הגודל הכי אמצעי. בחינוך לפסגות למדתי על מצוינות. מה שאני הכי אוהב זה ידע. תקחו את הדיסק קונקי הכי גדול בעולם, עם 1,000 ג'יגה, ואין בו מידע, אז מה הוא שווה? ידע זה כוח. ועם ידע נוכל לשנות את העולם. קוראים לי אראל, ואני בן 8 מחינוך לפסגות.